אצלם רואים אשתנו? כן. בסדר, קודם כל, מה זה שלכם בשעה קלה? שלכם בשעה... זה היה אחד המופעים המצחיקים. כן, שלכם בשעה קלה זו אותה תוכנית שקיבלו אותה רק שירי אומני ישראל בדיוק. או גם סרטים וגם שחקנים. שקיבלו תוכנית יוקרתית מאוד, שליווה מאחורי התוכנית הזה עושים 11 נגנים. תזמורת שלמה, בניצוחו של פלס לורות, או יצחק רציאני. וזה היה מאוד יוקרתי, זו הייתה תוכנית רדיו, שמי שעשה אותה נחשב לצורך. אם עשית שלכם בשעה קלה, קיבלת אוטוריטה של כוכב ישראלי סתם. תותח. טיקי דיין, שייקי אופיר, גבי יגיר, אלה האנשים, רבקה מיכאלי, שעשו שלכם בשעה קלה. אני מאוד, מאוד, אני עשיתי שלוש תוכניות כאלה, ואתה רואה אותי פה עם שעון, כל תקליט שהצטלמתי עם שעון, פעם, ככה ככה רציתי, אחר כך הייתי תלוי על שעון, התמונה הידועה של פרנק לויד, של הקומיקאי האמריקאי שתלוי על שעון בטיימס, אז אני גם תליתי את עצמי על שעון כזה, פוטו מונטאז', וזו הייתה תוכנית שהזימו לה 100% רייטינג בשבתות, בשתיים בצהריים, עם שידורים חוזרים, אין אחד במדינה שלא שם בשנות ה-70 את שלכם בשעה קלה. אחי אופנדה נרווה כתב הרבה מהחומר. אורחים, לקחת גם אורחים הכי יוקרתיים. אני לקחתי את שייקי אופיר כאורח, את רבקה מיכאלי כאורח, ויוסי בנאי כאורח, והם לקחו אותי. זו הייתה התוכנית הכי יוקרתית של הרדיו, שמי שעשה אותה, הוא עשה את זה במדינת ישראל. שלוש כאלה עשיתי. משה, אתה חושב עוד איך מחבר. לא צריך, תשאיר לנו.